כי חיים חיי אני באוירך יומי. יש פה בני ישיבה. למה הם בני ישיבה? הם לומדים בישיבה. לומדים בישיבה. לומדים בישיבה, הם מוכרחים. מה הם יעשו? הם לא ילמדו בישיבה. ילכו לצבא? איפה הם יהיו? מה יגיד אבא? מה תגיד הסביבה? אז זה עוד לא נקרא מלוכה. עוד לא נקראים את בני ישיבה. היום אתם בני ישיבה. בבייס ניסן, כשאין ישיבות, ואפשר לעשות לקום מוחר, ואפשר לעטוף באיצטלה של מצווה, וכל קצת עוזרים, וקצת מסתובבים, וקצת קונים. עכשיו, כשלומדים, כשיש סדרים, זה בן ישיב, ומה שאתה מוכרח לעשות, זה לא אומר, זה לא המהות שלך. בין הזמן אם נקרא ישיבה. דיברנו קודם, הזכיר הרב זמורה בפתיחה שלו, מוסה יגי, מה אי אפשר לדמות לאובס הקדושים, מוסה יגי, מה עשה? הגמור אומרת בימה, ממים של אבוסייני, האובס הקדושים, לא פירשו ישיבו מהם, לא היה מצב שהם היו בלי ישיבה. אברום, זוכם יושב בישיבה, יצחק, זוכם יושב בישיבה, יעקב יושב בישיבה. היה לי קשה לושה של הגמור, ממים של אבוסייני, לא פירשו ישיבה מהם, איך היו צריכים לכתוב? לא פירשים ישיבה, הם לא עזבו ישיבה, הישיבה נמצאת במקום שלה. לא פירש ישיב מהם הפירוש, אין, הם, גם כשהם הלכו בחוץ, הם כן פירשים ישיב, הם כן היה בין הזמנים והם הלכו ברחוב, הם תמיד היו עם הישיב, עם ההרגשה. חזל אומרים, מובה, אם תזוויני יום יומיים הזווקו, הסתכלתי למטה, אולי יש כוכבית, חוץ מבין הזמנים, אז אפשר לעזוב יום וחודש, ולא הזווקו יומיים, ואפשר להתחיל ראש חודש עיר מחדש. לא מצאתי כזה כוכבית, אין כזה כוכבית. אין כזה כוכבית. זאת אומרת, אנחנו חושבים שלוקחים בין הזמנים של חודש, לוקחים חודשיים. בפועל יש לנו חודש לנצל, לוקחים חודשיים. ולחזור בעיר, אחר כך אני רוצה שטייגן ואני רוצה ללמוד, ובחוץ. אז ההיצעה היא לא לעזוב, לפיר שישיבו מהם, איפה שנמצאים, מתי שנמצאים, והפוך, פה הניסיון. הרי ההסבר, למה כסף משנה אומר שמי שהטהרה אמיתית זה כשהוא יוצא? אין חוכמה להיות בתוך מקווה, שמקווה לא מקבל טימה ולהיקרא טהור. תצא החוצה, יש את האפשרות של לגעת בטימה, אז הטהרה שלך טהרה. כשיש לי את המאבק, כשיש לי את מי שמפריע, את מה שמושך אותי, בזה מתבטא היכולת שלי. דווקא עכשיו בניסן, אז נכון, זה נועד בין הזמנים ללמוד דברים אחרים, ללמוד בצורות אחרות, יש גם מצווה של כיבד אב ואם, צריכים לעזור בבית, וכל אחד בענייניו. אבל בעיקרון צריך להיות מחויבות שלי, מחויבות לתוירה, מחויבות לשמור את העיניים, שבישיבה אולי אני באופן טבעי נזהר יותר, ופה אני בא במגע עם מקומות אחרים, ועם אנשים אחרים. אני עצמי לא צריך להשתנות, לפיר שישיבה מהם, שאנחנו נהיה בני ישיבה. ודיברו קודם על רב חיים. הנה, תראו, מה קורה פה. יש בין הזמנים, וצריכים לבוא להסביר לכם, כמה זה חשוב ללמוד בין הזמנים, ואם לא לומדים בין הזמנים, אתם לא נקראים בני ישיבה, כי מה שלמדתם מתוך הכרח, אז מה זה אומר? היה יהודי שלא היה לו בכלל את הדילמה הזאת, לא היה לו בכלל את העניין של הזמן. זה טוב, אנחנו לא נהיה רב חיים. אולי, אני לא רוצה מראש לדכא שאיפות, אומרים ששאיפות זה טוב, לא נהיה רב חיים, כן? אבל בואו רק נסתכל, נדע שיש את המושג, אנחנו צריכים למשוך את הזמן, למשוך אותו לניסן, מחפשים איך למשוך, אז עושים שיעירים, נותנים מלגות גם הרב זמורה, או, מלגות, בואו נדבר, נתפוס את השור בקרנב, ומביאים דרשונים, ומסבירים כמה זה חשוב, כל הזמן, יש יהודים שמחדו רגע, מה ההבדל בין בייס ניסן לחופתי סעודה? זה יום כמו כל הימים, קרישמה קוראים, תפילין מניחים, אני מקווה שאת זה אני לא צריך לעורר על קרישמה בזמן, אז ממש בזיון, אל תעשו את זה. זה צריכים לעשות, זה לא קשור לישיבה, ליהודי, זה לא קשור לבן ישיבה. זה קשור ליהודי, קרישמה קוראים בזמן. קרישמה קוראים בזמן, מה השאלה? מה השאלה? מצווה, לא מדבר. אז יודעים, מה ההבדל? מה ההבדל? מה יום מיומיים? מתפללים שלוש פעמים, מניחים קרישמה תפילין, אז מה ההבדל? מה פירוש זמן? מה זה זמן? מי תחם את הזמן הזה? יהודים שפשוט ישבו ולמדו, אני אמרתי, בבסמת קודם, קראו לו רב חיים, הוא באמת היה רב לחיים, איך חיים? אנחנו אומרים, כי חיים חייני, התוירי החיים שלנו, היה רב מוישה שולצנגר, היינו בקשר קרוב איתו, הוא היה אומר בשם רב רוחבר, ברקשמיל, הייתה פעם אסיפה באירופה, בפולין, לפני המלחמה, לפני מלחמת העולם, ואחד הדרשנים עמד ודרש, שתוירי זה החמצן שלנו, בלי תוירי כמו הדגים, במשל של הגמור, לא יכולים לצאת מהמים, זה מוקם חייסייני,
נעמד רבו חבר ואמר, איך פרוטסטיר, אני מערער, אני מוכה על הקביעה הזאת. תוירי לא חמצן, תוירי החיים. אז בשביל זה צריכים להיות רבו חבר, בשביל זה צריכים להיות רב חיים, לדעת מישהו שילמד אותנו את החיים. אצלנו החיים זה איזה משהו אחר. אנחנו דוחפים את עצמנו לתור... בסדר, זה ככה אולי, אבל בוא נדע את זה. בוא... אז באמת נחפש כל רגע. אז באמת נרצה להתחבר לתוירי יותר, להיות שייכים לתוירי יותר. אז יהיה משהו אחר. וזה ההספד הכי אמיתי, לפתוח גימורה ולשבת ללמוד. שאלו אותי, נפגשתי הרבה עם רב חיים, יש לי תמונה. יש אגב תמונה, אבל נפגשתי גם. אמרתי, פגשת אותה בספרים. אני אתפגש אותו כל פעם. שאלה לי שאלה בזרועים, שאלה בהתחלת קודשים. אז פותחים משנה ברירה של, של, של הדברים האלה, גם מדברים אותו. זה ההספד אמיתי, מה זה ההספד? לחלות מילים לריק, לתפוס, לתפוס. החיים זה סוג רכבת שרצה, רצה, רצה קדימה. המדרש הרי אומר, כי קצאי יומייני לא צל של בניין, צל של בניין לפחות מהבוקר עד הערב הוא משתנה, גדל, קטן, אבל הוא באותו מקום. כמו צל של אוף, אף. העין לא מספיקה לראות את הצל שלו אפילו. זה החיים, החיים זה רכבת שדוערת, צריכים לתפוס, לתפוס כל רגע, להכניס עם תוכן. זה לא משנה עם כיבד אב, עם חסד, עם תוירה, עם תפילה, לא משנה. אבל לתפוס את החיים, לא לחיות ליד. את החיים בעצמם לחיות, שיהיה תיאם חייני. אם נוכל לקבל את זה, אם נוכל לדעת את זה, אז באמת עשינו משהו. השם יעזור, שישיס בו עם הכיפס, נשמע רק דברים טובים. Yeah, I need, but I need.